שלום, שמי אנה ארו, ואני שמחה לארח בשרשרת סיפור בערוץ הפודקאסט הקהילתי, סיפור 555, את דניאל רימון. דניאל הוא סופר, מחבר סדרת עולם אחר, סדרת מדע בדיוני ופנטזיה דיסטופית ישראלית לנוער וגם למבוגרים. דניאל הוא גם אחד המייסדים של קבוצת אורות הצפון, שאני בעצמי חברה בקבוצה הזאת. היא קבוצה נפלאה, היא בית לסופרי פנטזיה ומדע בדיוני מאזור הצפון. דניאל הוא גם מרצה על תרבות הקולנוע, הספרות והמדיה. דניאל, אתה רוצה לומר משהו על עצמך שאני לא אמרתי? אמרת הכל, מה נשאר לי? ביום יום אני עוסק בעיקר בתחום הצילום, בעריכה, מתעסק נישתית בסושיאל, אבל גם מתעסק קצת גם בקולנוע, עושה גם קצת קולנוע. זהו. על הספר שלך, מה אתה יכול לספר על הספרים שלך, על הסדרה? אני ככה אראה אותם. אז זה הספר הראשון שלי, קוראים לו טקס האש, הוא הראשון בסדרת עולם אחר. הספר השני נקרא החול זוכר, והספר השלישי העיר ביער עצי המלח. הרביעי ממש לאחרונה עשיתי הדסטארט בשביל לממן את הפקתו, והוא נכנס להפקה ועוד חצי שנה הוא יצא לאור, וקוראים לו ליל הסער, הספר הרביעי בסדרה. זו סדרת ספרי פנטזיה מדע בדיוני דיסטופית לנוער ולמבוגרים. סדרה ארוכה, סדרה שעוסקת במציאות אחרת של מדינת ישראל, עולם אלטרנטיבי, איפשהו כנראה בעתיד, עם נראות אחרת למדינה, עם מנהגים חדשים למדינה, עם אמונה קצת שונה ממה שאנחנו מכירים, וזהו, סדרה מאוד כיפית עם הרבה תפניות בעלילה, עם הרבה טוויסטים, עם הרבה אקשן ודרמה, וגם הרבה מאוד פנטזיה. זה נשמע ממש מסקרן, ואני מחכה, אני לא קראתי את זה, אני מודה, כי אני מחכה לקבל את העותקים שלי של הספרים ולקרוא אותם. שאגב החבילה נמצאת כאן לידי, היא ממש מונחת פה, מחכה לך יש, שתקראי כבר. יש. מה בעולם האחר, בספרים שלך, הנושאים העיקריים שבהם אתה עוסק, שמעניינים אותך? ככה, הספרים שלי עוסקים בהמון נושאים. אני חושב שכל ספר הוא מנסה לעסוק בדברים מאוד מאוד מסוימים, אוקיי? יש איזשהו נושא אחד או שניים שהם המרכז של כל ספר, אבל יש גם איזה שהם נושאים שהם מאוד כלליים. אז אני אתחיל דווקא בספציפיים ואז אני ארחיב. הספר הראשון שלי, טקס האש, בעצם הוא מציג לראשונה את הדמויות ואת העולם, ואנחנו די חווים את העולם דרך עיניים של נער בשם קונלי, חניך קיבוץ שלאט לאט לומד להכיר את העולם שהוא חי בו, ובעצם לאורך הסיפור מגלה שהוא חי בעולם אחר לגמרי ממה שהוא למד וחשב. והגילוי הזה מאוד מאוד מפתיע אותו, והוא מפתיע גם אותנו, כי זה לא העולם שאנחנו באמת באמת חשבנו שהוא. וזה איזושהי נקודה למחשבה שככה רציתי שגם הקוראים שלי יחשבו עליה. משל המערה של אפלטון מופיע פה בצורה מאוד מאוד מובהקת, ואני חושב שהנושא העיקרי שאני מתעסק בו זה קודם כל עניין של מציאת זהות. כי הדמות שלי היא מתחילה מאיזושהי נקודה והיא מסיימת בנקודה אחרת בסוף הספר, ולאורך כל הספר היא מחפשת את הזהות שלה, מחפשת מי היא. ולצד זה יש גם את העניין של זהות של המדינה, של המקום שבו הוא גר בו. אז זה איזושהי חיפוש זהות שהוא לא רק במובן של הפנימי, אלא גם המובן החיצוני. הספר השני, החול זוכר, הוא ממשיך את אותו קו עלילה, כשהפעם הוא עוסק הרבה מאוד בנושא של הישרדות, בתוך עולם שהוא אינו מוכר, לצד גם יש שם הרבה התעסקות בנושא של נקמה, מהי נקמה, מה אנחנו מרוויחים מנקמה ומה אנחנו מפסידים מנקמה.
זה ספר שהוא לא סתם נתתי לו את השם החול זוכר, המונח החול זוכר הוא, אנחנו כנראה נקשר אותו לחול יזכור או לשיר, אבל בספר אני נתתי למונח הזה איזושהי משמעות פנימית מאוד מאוד לא פשוטה, ומי שיקרא את הספר הוא יגלה את המשמעות הזאת, אני לא רוצה להרוס. והספר השלישי הוא בעיקר עוסק בנושא של טראומה ופוסט טראומה. יש הרבה התמודדויות של מספר דמויות מול העבר הלא פשוט, אנחנו נחשפים בספר הזה להרבה מאוד פלשבקים, להרבה מאוד רגעים של דמויות מרכזיות שאנחנו קראנו עליהם בספרים הראשונים, ועכשיו פתאום אנחנו מקבלים הרבה יותר רקע על דברים לא פשוטים שהם חוו, והדרך שלהם בהווה להתמודד מול החוויות האלה. אז זה ספר שהוא בהחלט ככה, הפידבק שאני קיבלתי מהרבה מאוד אנשים שמתמודדים מול טראומה ופוסט טראומה, בעיקר שהספר הזה ככה נתן להם הרבה מאוד תקווה גם להצליח להתמודד מול הטראומות האישיות שלהם. הספר החדש שלי הוא גם עוסק בנושא מאוד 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 מורכב, וזה נושא של אהבה ומלחמה. כלומר, מה אנחנו מוכנים לוותר או להקריב בשביל לנצח במלחמה, לצד מה אנחנו מוכנים להקריב בשביל אהבה. ובכלל, כשאנחנו נמצאים בהתלבטות הזאת של בין שני הדברים האלה, הכאוס והכאוטיות של מלחמה, לצד האהבה הנפלאה, הטובה, כשאנחנו נמצאים בצומת הזאת, במה אנחנו נעדיף לבחור. וזה משהו שהדמויות שלי גם עוסקות בו בספר הרביעי בסדרה. מעבר לזה, הנושאים העיקריים של הספר הם נושאים ביקורתיים. הסדרה הזאת היא סדרה דיסטופית, אז תמיד הקריאה קודם כל היא להיות אקטיביסטים, זאת אומרת לצאת ולעשות משהו כדי לשנות את העולם. אני מציג את העולם בספר בצורה מאוד קיצונית, בכוונה כדי שהקורא יסתכל רגע פנימה על העולם שהוא נמצא, שהוא חי בו, וינסה לתת גם על העולם הזה ביקורת. אני מדבר שם על שינוי אקלים, מדבר שם על פוליטיקה, מדבר שם על להט"ב, מדבר שם על רומנטיקה, מדבר שם גם, כמו שאמרתי, על אקלים, על עולם החי, על מעמדות חברתיות, הרבה נושאים שאנחנו פוגשים אותם בדיסטופיות, אבל כאן זה באמת מקבל הרבה מאוד נפח, וזה משהו שמעסיק את הדמויות. דעת, גם הנושא של אמונה ודעת, כמו שאמרתי, הדעת היא מאוד שונה ממה שאנחנו מכירים בסדרה שלי, יש כמה דתות חדשות, אז אלה הנושאים הכלליים שאנחנו קוראים עליהם לאורך הסדרה. וואו, אני חייבת להגיד שהרבה מאוד מהנושאים שאתה עכשיו מינית, ציינת, הם מאוד מדברים אליי אישית, ואני חושבת שזה לא רק מעניין כספר, אלא גם מאוד אקטואלי, כל אחד ואחד מהנושאים האלה למציאות שלנו היום. אתה סיפרת על דמות שעוברת תהליך מציאת זהות, אז מסקרן אותי לדעת, מאז שהתחלת לכתוב את הסדרה ועד היום, האם אתה עברת איזשהו תהליך אולי אישי, אולי פנימי, התפתחת עם הספר? כן, קודם כל, אני כתבתי את הסדרה בעקבות סרט שאני ביימתי וכתבתי. סרט קצר שקוראים לו אסור לשחק באוכל, שפרץ לעולם וככה התמודד בתחרויות של סרטים קצרים, וזכה בארבעה פרסים. ותמיד שאלו אותי את השאלה אם אני יכול לדמיין את זה כסרט ארוך יותר, והאמת שאני התחלתי לכתוב את זה כתסריט, אבל באיזשהו שלב אני הבנתי שכנראה את הסרט הזה אני לא אביים פה בארץ. אבל אני כן חשבתי כיצד אני יכול לספר סיפור קצת יותר גדול, לפרוץ את הגבולות של השעה וחצי של סרט. וכשאני נכנסתי לתוך המחשבה הזאת של לכתוב ספר, פתאום גיליתי מחדש את העולם שאני כתבתי עליו.
וזה התחיל בטקס האש, אבל אני יכולתי לדמיין באותה תקופה, ב-2019, את כל הסדרה, ולכן אני לא הפסקתי בטקס האש, אני מיד איך שסיימתי עם הכתיבה, אני ישר כתבתי את כל הסדרה. אז אני חושב שאני כן עברתי איזשהו תהליך, זאת אומרת, אני היום כשאני מוציא את הספר הרביעי שלי, אני לא אותו דניאל ב-2019, לפני הקורונה, העולם שלנו מאוד מאוד השתנה מאז, אני מאוד השתניתי מאז, התבגרתי מאז, חלפו כמה שנים, אז ככה שכן, כל פעם שאני מגיע לעבוד על הספר שאני כבר כתבתי, ואני עכשיו משכתב ועורך, אז אני מוסיף עוד דברים מסוימים שהיום נראים לי הרבה יותר אקטואליים ורלוונטיים, גם לפי מה שאני למדתי ואני יודע היום. אני יכול להגיד שהסדרה השתנתה מאוד, זאת אומרת, כשאני כתבתי את טקס האש, אני תכננתי 3 ספרים שייצאו. לא תכננתי שייצאו החול זוכר והעיר ביער עצי המלח וליל הסער. אני הייתי בטוח שליל הסער הוא יהיה הספר השני. אבל קרה משהו, אני התחלתי לכתוב את החול זוכר, ונתקלתי בדמות שאני ייחסתי לה 3 פרקים במקסימום, אבל כשהתחלתי לחקור עליה ולשכתב אותה, פתאום אני גיליתי אותה מחדש. והבנתי שאני לא יכול להסתפק ב3 פרקים איתה, הבנתי שיש שם תהליך שלם, והתהליך הזה הוביל אותי לכתוב 20 פרקים. וככה נולד החול זוכר. העיר ביער עצי המלח וליל הסער אותו הדבר. בפועל הם היו ספר אחד שאני תכננתי להוציא אותו לפני 2, אבל הקוראים שלי אמרו לי, דניאל, 800 עמודים לספר כזה, זה too much. אז החלטתי לפצל. ובגלל הפיצול הזה, שהוא לא היה מתוכנן, הייתי צריך לעשות כל מיני שינויים, כדי שזה יתאים למבנה של 2 ספרים, ולא של ספר אחד. אז הסוף של הספר השלישי הוא קצת שונה, יש משהו קורה שם מבחינה של לא רוצה לעשות ספוילרים, יש כמה שינויים שאני הכנסתי לדמות המרכזית, משהו שהייתה אמורה לגלות על עצמה בספר הרביעי בכלל, אבל אני החלטתי להכניס את זה דווקא בסוף של הספר השלישי, כי הרגשתי שאם אני אגלה את זה לקוראים בספר הרביעי, יכול מאוד להיות שהם יהיו קצת לחוצים ועצבניים כי זה נמרח, אז אני החלטתי להכניס את זה דווקא בספר השלישי ולא ברביעי. אז זה איזשהו שינוי שעוד פעם, זה קרה לא בצורה מתוכננת, זה קרה בגלל שאני הקשבתי לקוראים שלי, הלכתי עם הקוראים שלי, הרבה מהם אמרו לי, אנחנו רוצים כבר לדעת עוד על הדמות המרכזית, רוצים לגלות עליו עוד, כמה אני יכול למרוח את זה לאורך הסדרה, אני חייב באיזשהו שלב לתת פירורים ורמזים, אז אלה שינויים שאני הכנסתי. עוד שינוי מאוד מאוד מעניין שאני הכנסתי היה בספר הרביעי שעכשיו הוא נמצא בעבודה. בעקבות הפיצול הזה היה לי יותר זמן לעבוד עם הדמויות החדשות שאני מכיר לקוראים, ואחת מהן היא דלינדה, שהיא דמות אמינית שעברתי את התהליך מדהים במהלך הכתיבה, אני לא ידעתי בכלל שהיא אמינית, וזה התחבר לי תוך כדי התחקיר ותוך כדי הכתיבה של הדמות, ולחוות את הדברים המטורפים שהיא חוותה והיא חובה בהווה של הספר, זה פשוט חוויה מטלטלת, ואני באמת, אני כל כך כבר רוצה שהקוראים יגלו אותה ויקראו עליה, כי הדברים שהיא חוותה הם לא דברים שאני ואת נחווה אי פעם, ואלה דברים שקל להזדהות איתם מצד אחד, אבל זה מאוד מאוד מטלטל, מעבר לזה שהיא עוד פעם, היא דמות אמינית, זו קהילה שהיא לא מספיק מוכרת ולא מספיק מדוברת, ואני מאוד שמח שאני בין הספרים הבודדים שמציג דמות שהיא מצהירה על עצמה שהיא אמינית. אז מבחינתי זה כבוד מאוד גדול, ואני מאוד מקווה שהיא תהיה סוג של שופר לקהילה. נראה לי שזהו. יש לך דמות אהובה או דמות שאתה מתחבר אליה במיוחד? יש כמה דמויות שאני מחובר אליהן, אני כבר הזכרתי את דלינדה שהיא הפכה מבחינתי לאחת מהדמויות באמת שאני מאוד מאוד מזדהה איתן עם החוויה שלהן. אני חושב שהדמות של חיים רודניק היא הדמות שאני הכי אוהב בסדרה,
יש לי קוראים שמאוד אוהבים את ג'ונה, ואני מבין למה הם אוהבים את ג'ונה מהספר הראשון, יש לי כמה שהם מאוד אוהבים את קלריס רודניק, כי היא מאוד אקסטרימית, ואני גם אותם מאוד מאוד מבין, ואני הקשבתי לקוראים שלי במיוחד בספר הרביעי, לגבי איך שהם מקווים שהסיפור שלה יסתיים, אבל הדמות שאני הכי מחבב מבין כל הספרים שיצאו עד עכשיו בסדרה, זה חיים רודניק. חיים רודניק הוא דמות שאנחנו פוגשים בספר השלישי, אנחנו שומעים עליו בספרים הראשונים, אבל פוגשים אותו רק בספר השלישי. הוא בעצם האח של האויב המרכזי של הדמות שלי, קונלי, הדמות המרכזית בסדרה. והאח הזה, האח הצעיר הזה, יש לו מורכבות פנימית מאוד עמוקה, כי מצד אחד הוא נכה והוא מפקד, נתנו לו לפקד על הנכים והחלשים, בשביל להעליב אותו, המשפחה שלו עשתה לו את זה. והוא יש לו את הרצון כל הזמן להוכיח את עצמו. הוא נמצא בזוגיות עם מישהי שהיא גם מפקדת, אבל היא לא מגיעה ממשפחת אליטה, היא מגיעה ממשפחה שהיא מאוד נחותה, נקרא לזה ככה, במעמדות. ככה שיש את כל הסיבות למה להסתכל עליו כעל בן אדם חלש. אבל הוא מאוד רוצה להוכיח את עצמו, יש לו איזשהו מאבק פנימי מאוד עמוק, להראות שהוא הרבה יותר מוצלח ממה שאבא שלו היה ומה שאח שלו היה. הוא נמצא במערכת זוגית, הוא נמצא במקום טוב לכאורה, ומה שבעצם חסר לו זה איזושהי הצלחה, להצליח במשהו שהמשפחה שלו לא הצליחה. הוא רוצה לשקם את מעמד המשפחה, והתהליך שהוא עובר בשביל להגיע לשם הוא לא תהליך פשוט. בגלל ההיסטוריה שלו ובגלל מי שהוא בהווה ומה שהוא רוצה לעשות ומה שהוא גם יעשה בספר ליל הסהר, ללא ספק הוא דמות שהיא מאוד מאוד חביבה עליי. יפה שאתה מקשיב לפידבקים של הקוראים שלך, ועל סמך זה אתה ככה לוקח את זה בחשבון בכתיבה של ספרי המשך. רציתי לשאול, מה אתה מתכוון, מה אתה רוצה שהקורא שלך ייקח איתו הלאה, גם אחרי שהוא כבר סיים וסגר את הספר? כמו שאמרתי, הספרים שלי הם דיסטופיים, אז אני רוצה קודם כל לזעזע את הקורא שלי. אני לא רוצה שהוא ייכנס לעולם של פיות ודרקונים, אני רוצה להכניס אותו לעולם שמלכתחילה הוא מתחיל ממקום לא טוב. אנחנו תמיד מגיעים למקום הזה בחיים שלנו, למקום הזה שאנחנו חייבים להתרומם ממנו, ולפעמים אנחנו לא מוצאים את התקווה לעשות את זה. אז אני הלכתי כאן על מקום שהוא מאוד אקסטרימי, מקום שבו אין תקווה, והדמויות מחפשות את התקווה הזאת. יש כאן הרבה דמויות שכל אחת מהן היא מנסה למצוא את דרכה בתוך העולם הזה, בתוך מלחמת האזרחים שמתחוללת בסדרה, ואנחנו פוגשים דמויות בשני הצדדים של המתרס, וכל אחת מהן רוצה משהו, כל אחת מהן, אני משוכנע שכל אחת מהן רוצה את ההצלחה האישית שלה, להגיע למשהו שהיא מקווה לה. בסוף אני חושב שאני רוצה לתת תקווה לקוראים שלי, שהם יצאו עם הרגשה שאפשר לשנות עולם, שאפשר להגיע לעולם אחר, שאפשר למצוא אותו, אם אנחנו באמת עושים איזשהו מאמץ ושינוי ועושים משהו. כלומר, אם אנחנו נשאר באזור הנוחות ולא נצא ממנו, נמשיך ללכת במקום ופשוט נקבל את העולם כמו שהוא, הוא לא ישתנה. והאמירה שאנחנו יכולים לשנות את העולם היא גדולה מדי, אבל אנחנו יכולים לנסות לשנות את העולם שלנו. כלומר, אם אנחנו רוצים משהו בשבילנו שיהיה יותר טוב, אנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו פשוט צריכים לרצות ולעשות, לא רק לומר את זה. וזאת הקריאה לאקטיביזם שאני מקווה שהקוראים שלי ייקחו מהספר. הם רואים דברים מאוד מאוד לא פשוטים בעלילה, יש שם תפניות לא פשוטות, יש שם חוויות לא פשוטות של הדמויות, ואני מאוד מקווה שהם יסתכלו דווקא על המקום הזה של זה הולך למקום טוב יותר, מפה אפשר רק להשתפר, אפשר שהדברים יקרו רק לטובה מפה. יפה. מה מייחד דווקא את העולם אחר
מכל העולמות העתידניים, הדיסטופיים האחרים שקיימים בספרות? אני אתחיל קודם כל מזה שהקורא הישראלי ירגיש שזה מאוד קרוב אליו. זאת אומרת, בפנטזיה מדע בדיוני לפעמים יש נטייה לסופרים לבחור עולם שהוא מאוד רחוק מאיתנו. יש קוראים שמאוד אוהבים את זה, דווקא לברוח מאוד מהמציאות ולא למצוא את העוגנים שמשאירים אותנו רגע בקרקע בטוחה ומוכרת. אני חושב שדווקא כשאני מציג איזשהו עולם פנטסטי, מדע בדיוני שהוא מתרחש במדינת ישראל, ואני מדבר על זה שהדמויות, יש שם דמויות יש שם יהודים, ויש שם ערבים, ויש שם נוצרים, פשוט לא כמו שאנחנו מכירים אותם, לא בדיוק, אבל אני כן נותן להם איזושהי תחושה שזה מוכר לנו, שזה לא מאוד מאוד רחוק מאיתנו, ובתחושה הזאת אני חושב שכל ישראלי, לא משנה מי הוא, אם הוא דרוזי, אם הוא ערבי, אם הוא יהודי, לא משנה מי הוא, להט"ב, כל אחד ימצא משהו בספר, בעולם הזה, שהוא יכול להתחבר אליו. איזשהו סיפור קו עלילה של אחת הדמויות, בטוח תעשה לו משהו. ובגלל זה אני חושב שהסדרה הזאת היא מאוד שונה מסדרות אחרות. היא מאוד מותאמת לקהל רב גוני, היא מותאמת לכולם. לא משנה מי אתם חיים פה במדינה, אתם תתחברו. גם אם אתם לא אוהבים מדע בדיוני פנטזיה, אתם תתחברו לסדרה הזאת. יפה. יש קטע באחד הספרים שאתה מתחבר אליו, שהיית רוצה להקריא לצופים, למאזינים. כן, כן. יש קטע מאוד מאוד יפה שבו הדמות המרכזית שלי, קונלי, היא מתוודה לבני השליטים. הם יצורים פנטסטיים שאני מכיר לקוראים בספר השני, בכל זוכר, ואני רוצה להקריא קטע, על הקטע שבו הוא בעצם מתוודה לייחודיות של בני השליטים ולכוחות של בני השליטים. הם הלכו אחרי שי למטבח. שם היו שולחן עץ ארוך וכיסאות נוחים ומרווחים. הם התיישבו ומרוב רעב לא חשבו כלל לשטוף את ידיהם. דבראל הניח את פרח האש במרכז השולחן, הביא לאתגר תחבושת ומשחה כדי לעצור את הדימום בזרועו, וגם הביא לשניהם אגבות. היה לכם ערב מעניין אני מניח, אמר להם בזמן שהגיש קערת מרק ירקות. לאתגר הוא הגיש קציצת בשר עם ירקות בצד. כן, הרבה גשם ירד, כל הרחובות מוצפים, השיב קונלי ואתגר חייך. הוא הניד בראשו. קונלי ניחש כי בחן את הניסיון שלו לשקר, אבל הוא לא ניסה. למעשה אתגר הביט בו, כך מסיבה אחרת לגמרי. נו, מה עוד חדש בתל אביב? לעג דבראל. הוא הניח צלחת גם לעצמו והתיישב לצידם בראש השולחן. קונלי הביט במרק החם שבקערה. ערבב מעט עם כף כדי לראות מה המרק מכיל. אל חשש קונלי, המרק צמחוני, אמר דבראל. קונלי הופתע, שהאיש ידע את שמו וידע שהוא לא אוכל בשר. איך אתה? אין טעם לשקר לו, הסביר אתגר בחיוך. שי דבראל רואה את האמת. קונלי לא הבין, זה לא נשמע הגיוני. שי ואני מכירים הרבה זמן. אני מתייחס לבית הזה כאל מקום מפלט, ושי תמיד מסכים לארח אותי, גם בשעות לא שגרתיות כמו אלה. מדהים, אתה אומר את האמת אבל כולם חושבים שאתה משקר. כשאתה מספר שיש לך חבר כזה, או שיש לך חבר בכלל, אמר דבראל בגיחוך. אבל אתה עיוור. איך אתה רואה? שאל קונלי בתדהמה. הוא לא היה ער לחוסר הנימוס בשאלתו. זה בהחלט חדות עין, אמר דבראל בענווה. אבל מנימת דיבורו ניכר שנפגע. לא התכוונתי, התנצל קונלי. האל לקח את מאור עיניי בגיל צעיר. כן, אבל בבגרותי גיליתי כי קיבלתי מתנה, את היכולת לראות. הסביר. לראות מה? לראות את המציאות דרך עיניהם ומחשבותיהם של כל האנשים שסביבי. הסביר בשקט. אתה יכול לראות את מה שאני רואה ולשמוע את מה שאני חושב? שאל קונלי בספקנות. כל מחשבה, כל זיכרון, כל רגש, מציאות סובייקטיבית. זה בלתי אפשרי.
קבע קונלי. האומנם? שאל אותו והשתאה. ענה לי, כיצד אני יודע על מאורעות הערב ופונדק פרחי האש, ועל המפגש שלך הבלתי צפוי עם המתנקשת? קונלי קם בבהלה, הוא לא היה מסוגל להאמין למה ששמע. הוא היה מבולבל. הוא ואתגר לא אמרו דבר בנושא הזה, כיצד יכול היה לדעת מה קרה? קונלי הירגע, אני יודע שזה קצת מפחיד בהתחלה, אמר אתגר. מפחיד? קרא בקול. אתה יכול לראות הכל? כן, הכל, אמר. אני יודע שאתה היית חניך בקיבוץ ושברחת משם. אני יודע על החלומות שאתה חולם בלילות, על הסיוטים ועל הקול שאתה שומע לפעמים. לחש לו. קונלי לא היה מסוגל לזוז. הוא לא דיבר על כך עם איש, גם לא עם אתגר. הוא הביט בו כמפלצת מפחידה ומאיימת. אתה לא צריך לפחוד קונלי, זה אמיתי. הוא יכול לעשות את זה. הוא אחד מבני השליטים האחרונים שנותרו בעולם, ויש לו יכולת שאין לאף אחד אחר. ניסה אתגר להסביר לו. קונלי היסס אם להתיישב חזרה אל השולחן. זה לא אנושי, הוא מלמל. אתה צודק, אני לא אנושי, השיב שי. אז מה אתה? לפני המלחמה הגדולה, לפני שנים, היה תאגיד גדול ושולט. התאגיד הזה היה נראה לכולם תמים. למעשה, מתחת לפני השטח, הוא החביא סוד נוראי. הוא היה חמדן ופושע. בעלי התאגיד הכירו במצב, ידעו מה עלול לקרות במדינה ובעולם, וניצלו זאת לטובתם. לדוגמה, העוני שלט ברחובות. הם עשו יד אחת עם הפושעים בעיר, העלו את סף הפשיעה כדי שיוכלו למכור ביוקר אמצעי הגנה לבתים. וכך ניצלו את כולם בגלל תאוות בצע. בתקופה ההיא, בדיוק כמו עכשיו, אשליית הביטחון היא מה שנתן לאנשים כוח, סיפר שי דבראל, בזמן שחתך ואכל מאחת הקציצות. קונלי חזר לשבת והקשיב לסיפורו. הם היו עושים ניסויים בבני אדם, במטרה למצוא נשק שיכול להימכר ביוקר לצבאות ולהעניק יתרון במלחמות הבאות. אך הם רצו גם להשתמש בנשק הזה לצרכים האישיים שלהם. הם המציאו חומר מיוחד שאפשר לאנשים להתמודד עם הפחדים שלהם ולשלוט בהם. החומר עבד. הנסיינים לא פחדו עוד ממה שהפחיד אותם בעבר, כי הם היו יכולים לשלוט בפחדים שלהם. אני לא עוקב, אמר קונלי. דבראל שאף אוויר, נימת קולו הייתה נינוחה וסבלנית. אני אסביר. מי שפחד מאש, היה יכול לשלוט באש באמצעות החומר הזה. מי שפחד ממים, היה יכול לשלוט במים. מי שפחד להיות עיוור כל שארית חייו, לפתע היה יכול לראות. ואתה היית אחד מהם? לא. סבא שלי היה תוצר של הפרויקט. אני נולדתי עם המתנה ללא החומר, וזה עבר אליי בתור השם. אני עיוור, אבל יכול לראות מיהו האדם העומד מולי, לראות את מחשבותיו ולחוות דרכו את עברו, לראות את האדם כפי שהוא, בלי מסכות. איזה יופי. אנחנו לקראת סיום חצי השעה, אני רוצה לשאול אותך אם יש משהו שאני לא שאלתי אותך, והיית רוצה להגיד. כן, אני מזמין את כולם לקרוא את הספר, את הספרים. הספרים האלה, יש בהם הרבה מאוד עומק, וכמו שאמרתי, אני בטוח שכל אחד באשר הוא יוכל למצוא בו משהו. יש הרבה תפניות, הרבה דברים ככה מפתיעים ולא צפויים, שקורים לאורך העלילה, לאו דווקא בסוף של הסיפור, יכול להיות באמצע, בהתחלה, וגם הספר הרביעי עכשיו הוא במחירה מוקדמת, אז שווה עכשיו לרכוש את הספר לפני שהוא יוצא לאור, אחר כך זה יהיה במחיר יותר גבוה. אז ככה זה באמת נשמע, אותי אתה שכנעת, ואני אומרת תודה רבה לך, גם על הקטע היפה שקראת, וגם על כל התובנות והדברים שסיפרת. ותודה גם למיזם סיפור 555 על הבמה ועל הפלטפורמה שמאפשרת לנו לעשות את הרעיונות האלה. תודה רבה.